ברוכים הבאים לאקדמיית גיבורי העתיד. שלום ילדים, כאן ג'ק שוב פעם. טוב לראות אתכם, אני אסיל כוח על של אש. אני יודע גם לעשות את זה ככה, תראו. וויצ'ה! אנחנו הולכים לעשות עם תמיר ועם גיא את התרגילים כדי להביס את רובוט ההתקפות. היום אנחנו הולכים לדבר על כל היכולות שקשורות להתמודד עם כישלונות. אנחנו לפעמים נכשלים בחיים ואין מה לעשות כדי למנוע את זה. הכי חשוב זה לדעת שגם כשאנחנו נכשלים, אנחנו יכולים להמשיך לנסות ולהתמודד, ולהבין שזה חלק מהדרך. לא תמיד אפשר להצליח. אני שומע שרובי מגיע, קבלו אותו! שלום ילדים, כאן רובי שופן, איזה כיף לראות אתכם. אני, יש לי גם כוח על, ואני למדתי להשתמש בו. אני יודע להפוך למכונית, איזה כיף! הכל בזכות שג'ק האמין בי. רובי, אתה ממש הראית לי שאתה יכול להתמודד ולהאמין בעצמך, וזה ממש חשוב, וחלק מהדרך זה גם לדעת שנכשלים. אוי, תראו, אני רואה שתמיר נמצא עכשיו ביער, בוא נראה מה הוא עושה. תמיר נמצא עכשיו ביערות שנמצאים ברמת הגולן. שם הוא מחפש את המפלצת הנוראית שמתחבא מאחורי המפל. הוא חיפש אותה וחיפש אותה, אבל הוא לא מצא אותה. פתאום הוא הגיע לאיזשהו שער סודי שיש בו כוחות על. צ'ק, מה יש שם בתוך השער הזה? אנחנו לא יודעים. הוא נכנס לתוך השער, אני לא מאמין. מה יש שם בתוך היער הזה? יו, איזה מקום מיוחד וסודי. צ'ק, אתה חושב שהוא ימצא את המפלצת? אני לא יודע, רובי, אבל אני רואה שהכוחות על שלו עדיין עובדים פה, אז הוא בטח יצא לריצה סופר מהירה ויגיע למצוא את המפלצת. חלק מהדרך זה לדעת שגם אם אתה לא רוצה אותה עכשיו, אתה תמשיך לחפש ואתה תמצא אותה בסוף. אמא לג'ק, אני מפחד! אני מקווה שהמפלצת לא מפחידה מדי! הנה, תמיר הגיע ישר אל המפל הסודי! וואו, מה יהיה שם מתחת למפל? ג'ק, אני חושב שהוא שומע אותה! היא נמצאת ממש מאחוריו נראה לי! איך אני כועס על המפלצת? היא כל הזמן לוקחת לנו את כל הדברים ועושה לנו רע. אנחנו צריכים להביס אותה. כן, ג'ק, אנחנו צריכים לבנות כוח. וגם אתם בבית צריכים להתחזק בשביל שנוכל להתקדם. אז מה שאתם צריכים לעשות היום זה לצלם את עצמכם, עושים תרגיל שאתם מתמודדים בו על משהו קשה. אז ג'ק, בעצם אני צריך לצייר או לכתוב את עצמי עושה משהו שאני לא מבטא? כן, אם אתה תצליח את זה, אתה תקבל את הגביע! יהו! כן, ג'ק, בא לי את הגביע ובא לי להביס את המפלצת. אז בשיעור הבא אנחנו ננסה להביס אותה. עד אז, תמשיכו להתאמן. להתראות כולם!